הרצון לתרום לא נולד ביום אחד. ודרך האמת, החוברות של מתנת חיים. זאת אומרת, הם כל חצי שנה, משהו כזה, מפרסמים סיפורים על אנשים שתרמו כליה, ואתה קורא, ואתה אומר, וואו, זה מציל חיים, ואתה קורא על הסיכונים, כן, לא, נגד, אתה רואה שזה לא נורא. והאמת שכאילו, אחרי זה כמה פעמים אמרתי לעצמי, יאללה, למה לא? אחותי שנתיים מתחתיי, והיא התחתנה אחרי הרבה שנים. היא נכנסה להיריון כבר, ובאמצע ההיריון הכליות לגמרי שבקו, והתחילה דיאליזה. וזה היה קשה, קשה לראות. ותמיד היה כזה חלום ככה, כזה שמנקר, אבל לא היה ממש מהותי. הסיפור שלי בעצם זה היה במפגש משפחתי, שפגשתי את בדודה שלי, לא היינו בקשרי ידידות, ככה חברות מאוד מאוד קרובות. היא אומרת לי, אני חייבת לספר לך משהו, אני כנראה צריכה תורמת כליה. אמרתי לה, אני, ככה, יצא לי, אני. גם הבית חולי וגם המתנת חיים, לפחות לי, הם נתנו מאוד הרגשה של... זה הליך בטוח, זה הליך שיש לו פיקוח, ואם יש את החשד הכי קטן לבעיה, אתה לא תתרום, אז... אני באופן אישי לא היה לי הרבה חששות. It's way more dangerous, it's much more dangerous to drive to and from Beilinson than to be in the operation. It is, it just is. הסיפור שלי הוא בעצם סיפור לא עם happy end. המושתל שלי היה שלוש שנים בעצם עם הכליה שלי, והוא נפטר מדום לב לפני שנתיים. ההשתלה של הכליה שלי הייתה ההשתלה השלישית שלו למעשה. בדודה שלי היום מרגישה בסדר, ברוך השם, היא מתפקדת, חזרה לחיים, עברנו אירועים מרגשים יחד מאז. אני חושבת שהיא כל כך בהערכה לתרומה, ולא קיבלה את זה כמובן מאליו, ובחתונה של הבן שלה היא כל כך התרגשה ואמרה, את עולה איתנו לחופה, כי בעצם בלעדייך לא הייתי עומדת כאן בחופה לחתן את הבן שלי ולא הייתי זוכה. אז כיף, כיף, סיפור גדול. My recipient and I are like family now. We, the smachot, the family smachot and things like that, we're invited to everything and we're כאילו, really, it's like family. המסר שלי שמי שמרגיש שהוא רוצה, שלא יפחד. אני חושב, מצד שני יש להרגיש שהוא מוכרח. אסור שאני מרגיש שעושה את זה כי יש לחץ חברתי, אפילו במשפחה. אני הרגשתי שזה שלי. אני חושב שאחד הדברים הגדולים בתרומה כזאת, שאתה קולט, שאתה לא לבד. זה ג'וק משונה כזה. אני כן חושבת שכל אחד צריך להסתכל סביבו ולראות מה הוא יכול לעשות טוב. לא פחות מהמתנה שאני נתתי, אני קיבלתי מהדבר הזה. There's a moment every so often where you stop for a second, whatever you're doing, and you say, I saved somebody's life. That's pretty big. התרומה הזאת נתנה לי חיים. היא פשוט נתנה לי את החיים יותר משנתתי. ככה אני מרגישה. כי עברתי שינוי לטובה בחיים. כל עוד נציל עוד נפש אחת בישראל, עולם.